לכולם, בין מבחן למבחן אני הצלחתי לצלם לכם ולוג, וזה הוולוג הזה. מקווה שאני אצליח לערוך אותו ושיהיה לי זמן, ושאני אעלה לכם את זה הכי מוקדם שאני יכולה. אז בקיצור, אני היום רוצה להכין בראוניז. עכשיו אתם בטח חושבים, די מיכל, כמה אפשר לאפות, כמה אפשר לבשל? זה באמת הדברים שאני הכי עושה, אין לי עוד דברים לעשות. אם יש לכם בקשות לסרטונים אז תכתבו, תעזרו לי, כי אין לי עוד רעיונות. בואו נתחיל להכין בראוניז נדיר. טוב, דבר ראשון אני צריכה להוריד את המיקסר החבובי הזה שם למעלה. וופ. תקשיבו, אם אין לכם מיקסר, אז אין לי מושג אם המתכון הזה יעבוד, כי זה עם חמה, וחמה קשה ללוש, וגם קשה לערבב אותה. עכשיו, מי שראה את הוולוג הקודם, יודע למה אני עכשיו צריכה לאסוף את השיער. אם לא ראיתם אותו, אני אעשה לכם קישור בתיבת מידע למטה, זה באמת הוולוג הכי... לא, זה הוולוג הכי חסר אחריות מצידי. קליפס כזה ממקסטוק, חברה שלי קנתה לי, האמת שהוא מושלם, אז תודה לך, היא רואה את הוולוג הזה, אז תודה רבה. אנחנו נצטרך את הוו לישה, אני חושבת. אז הוצאתי את כל המצרכים, וכמו תמיד אני אראה לכם את המצרכים. המצרכים הם שוקולית, מלח, שוקולד לבן, 2 חבילות שוקולד מריר, חמה, תמצית וניל, קורנפלור, סוכר ו3 ביצים. תקשיבו, אכלתי את המתכון הזה עם חברה שלי בפסח, זה כשר לפסח, אוקיי? וזה מטורף, כי זה, מרוב שזה טעים, זה לא הגיוני שזה כשר לפסח. להעמיס את השוקולד המריר שלי עם החמה, צריך 200 גרם שוקולד מריר ו200 גרם חמה, שזה שלם, מלא חמה, אבל זה המתכון, אז אני לא מתווכחת. טוב, סיימתי לשבור את כל החתיכות של השוקולד, ועכשיו אני אוסיף את החמה. טוב, אז חתכתי לקוביות, איך אני נוגעת בזה? שטפתי ידיים. חתכתי לקוביות קטנות בשביל שלא יהיה קשה להינמס, לא יודעת, להיות נמס. היצירת אומנות שלי הולכת למיקרוגל לפולסים של חצי דקה. איזה איפה פתחתי את החמה? וואו! ברור שזה לא נמס, אז אני מערבבת את זה ונותנת לזה עוד חצי דקה. אל תשימו את זה ישר דקה, זה ישרף לכם מניסיון. בלי גושים. אני שופכת את זה למיקסר, חברים, פה אין דרך חזרה. במתכון המקורי אמורים לשים כוס סוכר, מבחינתי זה מלא, אז אני אשים חצי כוס, אתם יכולים לעשות כמה שבא לכם. אני משתמשת ב-118 מיל, חצי כוס. אופלה. עכשיו אני מוסיפה כפית תמצית וניל, אופה, ואני שוברת 3 ביצים. בא לי לטום מק אנד צ'יז שעכשיו אחותי הכינה. ועכשיו אני מערבבת. עכשיו אני מוסיפה 3/4 כוס קורנפלור. 1, 2, 3. עכשיו אני שמה 2 כפות קקאו. במקרה של המתכון זה קקאו, במקרה שלי זה שוקולית. 2. צריך לשים קורת מלח, אני פשוט אשים לפי העין. ומערבבים עד לאיחוד. עכשיו אני מוסיפה את השוקולד הלבן. אמרתי לכם זה לא חובה, אבל זה משדרג ברמות. כמה שבא לי אני שמה. טוב, אז ככה זה נראה, אפשר לראות את הצ'אנקים של השוקולד הלבן. אתם יכולים כמובן לעשות את זה בתנור, אבל אני מקצרת את ההליכים ושמה את זה בנינג'ה ל-160 מעלות לחצי שעה. ופה תשימו 180 מעלות לחצי שעה. אני עושה בתבנית הזאת ואני עכשיו הולכת לשמן אותה. ומשמנת. חברים, אני גאה להציג בפניכם את הבראוניז. שיטחתי אותו, השארתי אותו, עשיתי לו מסאז' ועכשיו אנחנו נכניס את זה לנינג'ה. עכשיו אנחנו נסדר הכל. עכשיו אני הולכת לערוך את הוולוג הזה ואני אחזור אליכם כשהבראוניז יהיה מוכן. לא היה לי כוח לדבר, אבל בעיקרון ככה הבראוניז יצא. הוא מושלם ברמות. אני נותנת לו 9/10 כי הוא ממש מתוק, אז
קחו בחשבון, אני חושבת שתוסיפו פחות סוכר, וזהו, תעקבו לעוד.